האורחים שלנו, עם או בלי מספר על היד, חשוב שנזכור, הם לא יחיו לעד. ומגיע לכולם חיים של מלאכים, כי עוד רגע הם ילכו ויהפכו למלאכים. ולפני שהם יעלו מן העולם, כדאי שינצלו את השעות כמו כולם. שינצלו את השעות כמו כולם, לעשות חיים, לאכול קוויאר, לשתות קמפרי או לטפס על איזה הר, לקבל תרופות וטיפולים חינם, פשוט כי מגיע להם יותר מכולם, להיפטר מחובות, לשים למשכנתא סוף, לשוט באונייה מעיר לעיר, מחוף לחוף, לקנות בגדים ונעליים בכיכר המדינה, לחיות כמו סלבס, הכל במתנה. מעכשיו כולנו יחד רשת חברתית אחת, הגיע הזמן שנעשה ולא נעמוד בצד.